חברים, תודה רבה שנרשמתם לערוץ שלי. פעם היה סרטון לפני שבוע, 3, לא זוכר, שהייתי 20 מנויים, תסתכלו כמה עכשיו מנויים יש לי. תסתכלו עדיין בבית שלי, התגרות. אני לא מאמין, 76 מנויים שהיה לנו סרטון. דקה, אני אראה לכם. מסך שחור, איפה מסך שחור? איפה המסך השחור הזה? מה אני שומע? חברים, חכו. חברים, חכו שנייה. חברים, אני שנייה עושה שנייה את הסרטון. קודם כל החלפתי שם לנועם המלך, בבקשה תרשמו, והנה ראיתם 20 מנויים. מה אני שומע? טוב, אז מה קורה? נגמר לי הזמן, כי זה רק 60 שניות, אני מקווה שזה ייתן לי לעשות את זה. מקסימום לא, אני אחתוך את הסרטון. יאללה ביי חברים, תירשמו לערוץ.